קומה חמישית. נכון, חמי? בזמנו הוא בדוי, כי אין קומה שישית. מכון שמיעה ודיבור, נפרולוגיה, המטולוגיה וראות. קומה שביעית, מכון גסטרואנטרולוגיה. קומת כניסה קומה שנייה, טיפול יום ומוקד לילה. קומה רביעית, התפתחות הילד ומכון EEG. קומה שביעית, מכון גסטרואנטרולוגיה. קומה שישית, מכון שמיעה ודיבור, נפרולוגיה, המטולוגיה וראות. קומה שנייה, טיפול יום ומוקד לילה. קומת כניסה ויציאה.